שיר שמתפתח. זה לגמרי. לאט לאט. את הרגלים רעים. אתה לא מכיר את השירים אבל... בא לי אחר כך לשים לך שיר ממש מוזר של טקסט כזה ממש ישן, שפשוט לקח טקסט והלחין אותו. טקסט ממש ישן ומוזר ומילים ממש גבוהות. כן, הוא הלחין אותו ממש מדהים. אני הולכת להגיד, אני הולכת להתרגש רצח מהשיר הבא, זה השיר שהכי מרגש אותי ומשמח. כן. השמעתי לך את זה בטוח. אבל יכול להיות, אני לא יודע. שמדה הילדה, שמה לא תדע, קראתי לה אנבלי. מסע לב אחר מלבד עבר לא היה. הביטלס. זה כל כך פיוני. אתה מתחיל לדבר, ולהפוך את זה. אני ממש מראש שהלכתי להתרגש רצח, חבר'ה. זה נגמר.